שלום, אני אמנון רכטר, אני ארכיטקט, ותרשו לי לשתף אתכם בכמה מחשבות שיש לי על אדריכלות, על תשוקה ועל מוות. אני ילד, ואני נוסע עם אבא לאתר של בית עברה מבטחים בזיכרון יעקב. אני בן 11, משהו כזה, 11, 10, משהו כזה. ואני חושב שזאת הייתה הנקודה בזמן שהיום בדיעבד אני יכול להגיד את זה, שהתאהבתי במקצוע הזה. המשכתי לשחק עם רעיונות אחרים, על מקצועות אחרים, במוזיקה, אבל זאת נקודה שאני זוכר אותה מאוד טוב. זה פרויקט שאחרי זה הוא קיבל עליו גם את פרס ישראל, ונחשב באמת למאסטרפיס, אני חושב, של דור המדינה, של הפרויקט של דור המדינה. הפרויקט של בית ההבראה על הגבעה, הוא כמו נחש מלווה את הטופוגרפיה. הוא יושב על קירות בטון חשוף שנראים כמו סוסים, קראו להם הסוסים. עכשיו, כילד, הדימוי הזה של סוסים נורא הריתק אותי. הלהיב את הדמיון שלי, עשה לי איזה... ממש ראיתי את הסוסים האלה דוהרים שם במקום. אני חושב שיכול להיות שהדימוי הזה עשה איזושהי פעולה. זה דבר אחד. דבר שני, אני זוכר את העבודה של היציקות, של הבנאים, איך הם עובדים על התפסנות של העץ וכל הדברים האלה. אני חושב שזה גם כן עשה לי איזה משהו, זה עשה איזה קליק. זאת נקודה, אני חושב, אחת, שהיא חשובה מאוד. נקודה שנייה שאני חושב שבה בהחלט נסגר מעגל, זאת ההופעה הראשונה של אימא שלי על הבמה שאני תכננתי בקאמרי אחד באורזי המזוודות. לבוא להצגה הראשונה, זה לא מזמן היה, בשנה שעברה. זה דבר לא פשוט, זה מאוד מרגש. מאוד מאוד מרגש. אתה יכול לתאר לעצמך שהלב שלי הלם בחוזקה, נקרא לזה ככה, כדימוי. קודם כל, אמא שלי הייתה לפני יומיים בת 90. והיא אדם די פנומנלי, הייתי אומר, שכמובן השפיע רבות עליי ועל כל המשפחה. חנה מרון. רכטר. והיא שחקנית די מוכשרת. אני צופה לעתיד. אני צופה לעתיד. והיא בן אדם מאוד מיוחד. היא בן אדם שמצד אחד, כלומר, העולם התיאטרון הוא כל הזמן קיים בתוכה, ואני מניח שבזכותה אני עושה היום כאלה דברים. זאת אומרת, אני אדריכל, אבל אני אדריכל שמתמחה באולמות, באודיטוריומים, בתיאטראות, אז אני באיזשהו מקום מאחד את המקצועות של שני הוריי באיזושהי צורה. הבן של חנה מרון, אז ברור, הוא עושה תיאטראות, והוא בן של יעקב רכטר, אז ברור שהוא ארכיטקט, אז מה? כאילו, it's very easy to figure me out, so to speak, אבל זה כמובן שזה לא ככה. היא אדם מאוד פתוח כאימא, אבל היא לא בן אדם חברתי. היא בן אדם חברותי, אבל היא לא בן אדם חברתי. בצורה שלפעמים לי לא קל איתה, כי אני לא אותו דבר, אני לא דומה לה בעניין הזה. למה לא תכננת בחדר של השחקנים ספה שיהיה נוח לנוח? זה, זה, זה לא נוח פשוט, זה פשוט לא נוח. ואני אומר, את צודקת, צריך לעשות באמת לסדר משהו, כי יש קריות כאלה, והקריות זזות כל הזמן. זה באמת לא טוב, זה באמת לא טוב. לא מתוכנן כמו שצריך הנקודה הזאת. אבל אם בזה נכשלתי, אז זה בסדר. אני חושב שהבניין
יכול להמשיך לתפקד עוד כמה שנים כתיאטרון, גם בלי, בלי המזרן הזה ש, שהיא זקוקה לו, אבל באמת סידרו את זה אחרי זה. אחרי זה כמובן שחיבקתי אותה ואמרתי לה כמה אני אוהב אותה וכמה אני אוהב את מה שהיא עושה שם, ובאמת היא עושה שם תפקיד יוצא מגדר, רק בלי להגיד מילה על הבמה דרך אגב. היא אומרת רק מילה אחת על הבמה. אבל היא גונפת את ההצגה פשוט, פשוט כך. אני ארכיטקט שמתכנן בענייני ציבור בעיקר. אתה יודע, עושים מגורים וזה ופה ושם, אבל אני לא עושה וילות ואני לא עושה דירות לעשירים בכלל. הראייה שלי את עצמי, ואני מדבר על זה ברמה האישית הגנטית כמעט ממש, זה שאני כמו קלי ברק. אני כאילו, אתה יודע, ששמים אותו למעלה והוא תופס את, את הברק כדי שלא ישרוף את הבית. אני באיזושהי צורה צריך לייצג המון המון רצונות תת-קרקעיים, על-קרקעיים, פוליטיים, אומנותיים, חברתיים, שנכנסים הכל לאיזשהו סיר ויוצא ממנו בניין ציבור. אם זה בית משפט, ואם זה תיאטרון, ואם זה אודיטוריום, אלה תמיד פרויקטים שהם מייצגים משהו. הם מייצגים איזשהו רעיון חברתי או רעיון פוליטי. ציבור מאוד מאוד גדול נכנס לבניינים האלה ומשתמש בהם. והם בעצם נמצאים על ציר של תשוקה ומוות. אז יש לנו את החרדה, את המקום שבו בן אדם מגיע וקרוב משפחה שלו עומד למשפט, וכל עולמות תלוי על זה. לעומת זאת בערב הוא יכול להיות שהוא הולך לתיאטרון והוא רואה מחזמר נפלא או איזושהי קומדיה נהדרת ויש לו התעלות רוח. אני נמצא על הציר הזה כל הזמן, ואני כל הזמן משחק בעבודה שלי ובחיים האישיים שלי בין המקומות האלה, בין החללים המרוממי רוח לבין החללים שמנסים לנחם. בוא נאמר, אם לצורך העניין היה יוצא עכשיו צו אלוהי כזה שאומר, אסור יותר לתכנן במבני ציבור, ואני הייתי מחויב לתכנן רק וילות או רק מגדלים של אלפיון עליון, אני הייתי פורש מהמקצוע. זה פשוט לא מעניין אותי. עוד משהו עליי שמעט אנשים יודעים. חובב מוזיקה מאוד כבד, ואני אוהב מאוד מוזיקה קלאסית ורוק ומתקדם וכן הלאה, ואני שומע רק תקליטים, למשל. לא דיסקים ולא מחשב ולא דברים כאלה, שאני בן אדם מאוד אנלוגי. אני לא אוהב דיגיטציה, אני לא אוהב את הדברים שעוברים דרך את ה... דרך המהלך הזה ש... שדוגם משהו והפך אותו לאפס ואחדים.